אריק שמיט הוא טכנו-אופטימיסט, הוא יכול לראות עולם עם מכונית ללא נהג, תקשורת הולוגרמית ורובוטים שיחליפו אותנו בני אדם באירועים שלא נוכל לנחוך בהם. הוא בוגר של סטנפורד וברקלי, הוא היה במעבדת המחקר המפורסמת של זירוקס בפאלו אלטו, והוא הפך להיות אחד המנהלים המפורסמים ביותר בעולם לפני שהצטרף ללארי פייג' וסרגי ברין בגורדיאל ב-2001. הוא היה המנכ"ל של גוגל במשך עשור, והוא היה חתום על גוגל מפס, ג'ימייל, יוטיוב, גוגל קרום וטלפון הסלולרי אנדרואיד. ורותיי ורבותיי, זה עונג רב וכבוד נכבד עבורי לארח כאן עמנו את יושב הראש של גוגל, מר אריק שמיט. אני חושב שהיית צריכה לתת לפאנל הזה להמשיך עוד איזה שעה, הם כל כך נהנו, אבל אנחנו ידענו שאתה צריך לבוא אחריהם. כן, תודה רבה רבה לכם על שאתם מארחים אותי כאן. אנחנו בהחלט רחשים כבוד רב שזו הפעם השנה שאנו מארחים אותך כאן בישראל. אתה יודע, זה רגע לפני שנולד משהו חדש. על הרגע הזה אני רוצה לדבר איתך לפני שנמשיך. אם תוכל לבחור דוגמה ולספר לי על ההתלהבות, אבל גם על החשש מפני המצאה. ישנן דוגמאות רבות. את הזכרת את ג'ימייל. אנחנו הצגנו את ג'ימייל ב-1 באפריל בשנת 2004, כי לא כל כך ידענו איך נצליח עם זה, כי בעצם המצאנו דרך חדשה ליצור בקשות, דרך משהו שנקרא LampStack, בתוך הרוג'רס הקיים, ואף אחד לא עשה כזה אפ חזק שבדיוק הורד מהשרת. אני לא חושב שאף אחד מאיתנו הבין את קנה המידה שבה יפעל הג'ימייל. אני זוכרת הפעם הראשונה שראיתי את גוגל ארת' וחשבתי לעצמי, וואו, זה יוצא מן הכלל, אבל לא הבנתי שכאשר עשינו את אותו הדבר עם מפס, עם המפות, והשתמשנו בטכנולוגיה דומה, אך לא זהה, שהייתה נטועה בבראוזר, אז אלה שתי דוגמאות, ואני חושב שיהיה זה הוגן לומר שאף אחד לא הבין את ההשפעה החברתית שתהיה לוידאו במקרה של יוטיוב, בעיקר כאשר רכשנו את יוטיוב, אנחנו, היה לנו וידאו עם שלנו, ואנחנו חשבנו שזה יהיה סרטוני וידאו משעשעים כמו שהיו באותה עת ברשת. כלל לא עלה בדעתנו שהוידאו הוא כל כך חזק, שיוטיוב בסופו של דבר תוכל להיות תחרות, ולאפילו בקרב הקהל להיות חזקה יותר מתוך הקטעים המשודרים, וזה בעצם מקור של חומרים שמקרינים בטלוויזיה. כלומר, מבחינה קונספטואלית זה באמת בלתי אפשרי לחזות מראש באיזושהי צורה כיצד העולם שלנו או כיצד האינטרנט ייראה תוך שנה או חמש שנים. יש דברים שאנחנו יודעים ויש דברים שאנחנו לא יודעים. לדוגמה, הדברים שאנחנו כן יודעים אלו שהם דברים, אקסטרפולציות טכנולוגיות, ואני אתן דוגמה. באופן כללי יש עיקרון שנקרא חוק מור, אני חושב שמרבית אנשים כאן יודעים במה מדובר, אבל כעיקרון זה אומר שהדחיסות או הכוח של מובילים למחצה בערך מכפיל את עצמו, מוליכים למחצה מכפיל עצמו פעם בשנתיים. יש כאלה שחושבים שהקצב הזה מעט, זה שנוי במחלוקת, אבל זה המצב מאז 1965, והכלל הזה הוא באמת מדהים. כל מה שאתם רואים כאן בנס ההייטקי שנקרא ישראל, ניתן להבינו, אני לא רוצה לקחת מישראל ומעבודה הקשה שלכם, אבל כל זה נובע מתוך הכלל הזה, חוק מור שאפשר הכל, הוא אפשר את הפלטפורמה שבאמצעותה המצאתם את כל הדברים המדהימים הללו. החוק של מור ככל הנראה יימשך עוד כעשור, ישנן הערכות שזה יתקיים עוד כמה עשורים, אז כך שאקסטרפולציה מתמטית פשוטה מראה לנו שבגדול מתוך תקופה של חמש שנים, הדברים יהיו מהירים פי 10, אפשר לעשות את החישוב בעצמכם. אז אפשר, אלו דברים שאפשר להאריך. אז דברים שהיו בגדר רעיונות בלבד לפני עשור, הם דברים שהם מסחריים כיום, ותוך 5 או 10 שנים הם יהיו מאוד מאוד נפוצים. דוגמה טיפוסית זה הטלפונים הסלולריים, טלפון האנדרואיד שלי, וזה לא הולך להיות אייפון, לא, כמובן שלא, זה האנדרואיד שלי. אז המכשיר הזה
עולה כמה מאות דולרים, אולי 400-500 דולר, אני חושב שכאן הם יקרים יותר, אלוהים יודע מה הסיבה לכך. לא רק אלוהים, גם חברות הסלולר יודעות מדוע זה יקר יותר בארץ. ובכן, המחיר של המכשיר הזה ירד מ-400 דולר ל-20 דולר עד שנת 2025. אז ככל שהמחירים הולכים ויורדים, תחשבו על ההשלכות של הדבר הזה. אנשים משתמשים במצלמות, המצלמות הללו יש להם כוח חישובי גדול מהרבה מהמחשבים שבהם אני השתמשתי כאשר למדתי לתואר שני בהנדסת מחשבים ועלו עשרות אלפי דולרים. ובכן, האם זה אומר רק שהמכשירים יהיו מהירים יותר או זולים יותר, או שזה אומר שיהיה בעצם משהו חדש לגמרי? מה שאנחנו עושים במדעי המחשב, אחד משני דברים המעניינים בישראל זה שהצבא הישראלי עוסק בהרבה אנליזת נתונים ויש הרבה אגרגציה של מקורות של איתות ודברים כאלה. כלומר, יש דור שלם של מדעני מחשב כאן בישראל שמבין איך לקחת סטים של נתונים לא המשכיים ולדעת איך להוציא מזה, ויש בעצם תעשייה שלמה שנקראת גם מחשוב ענן שיודעים בעצם להפיק נתונים בזמן אמת. אין לי מושג מה יעשו התעשיות הללו, אבל אני בהחלט משוכנע שכאן בישראל מוקמת תעשייה חדשה שבה השתמשו בטכנולוגיה הזאת. אז אנחנו יכולים לומר שהטכנולוגיה בעצם תיצור הזדמנות, אנחנו לא בהכרח יכולים לחזות מה זה יעשה. אתה בהחלט נתת לי תשובה. יש עוד דבר אחד שהייתי רוצה לומר. אנחנו יודעים שקונקטיביות, קישוריות, זה דבר שהולך וגדל במהירות, ומדובר בעצם באיזושהי זכות גלובלית. המספרים הכלליים אומרים שיש כמיליארד סמארטפונים, מדובר ב-1.3 מיליארד חיבורי מחשב, חיבורי אינטרנט, וגם 5 מיליארד טלפונים ניידים, כך שהטלפונים שהם טלפונים טיפשים, כן, טלפונים שמסוגלים רק לשלוח הודעות טקסט, הם כולם הולכים להיות משודרגים ולהפוך סמארטפונים, וכאשר יקרה השדרוג הזה, תקרה מהפכה במידע, בבידור. ואנחנו לוקחים זאת כמובן מאליו כאן בישראל, מכיוון שיש לנו כאלה טכנולוגיות טובות, אבל אנחנו לא מזמן ביקרנו באפגניסטן, בפקיסטן, מדינות שבדרך כלל לא כל כך נוהגים לבקר בהן, ולפתע פתאום, כאשר המכשירים הללו מופיעים שם באיזה כפר, זה משהו שבאמת משנה את חייהם ממצב של אין מידע בכלל לכל המידע, אין בידור לכל הבידור, ולי אין מושג מה יקרה כשזה יקרה, אבל אני יודע שהדבר עצמו יופיע. ואתה אומר בצנעה שיש דברים שאנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים להיכן מוביל אותנו אותו עולם חדש ואמיץ, אבל אני רוצה לשאול ברמה האישית, זו באמת שאלה אישית, האם יש רגעים שבהם אתה באמת מבין שייתכן שאריק הבייבי בומר שנולד במאה אחרת, בעידן אחר, יגלה בסופו של דבר שקשה לו להתחרות בחברה החכמים הללו שנולדו בעולם דיגיטלי? זה כבר נכון היום. ספר לי, מתי אתה מרגיש את זה? אוקיי, בתור מתכנת, הם יהיו מתכנתים טובים בהרבה מיכולת התכנות שלי כיום, אף על פי שאני יכול לטעון שהייתי די טוב כשהייתי בן 20, אבל ההבדל כיום הוא שיש כל כך הרבה יותר מידע שצריך לשלוט בו, ואחד הדברים שקרו במדעי הרוח, במדעים, בתחומים הללו, שהתחומים הפכו להיות מאוד מאוד מורכבים, אז היכולת באמת להשתלט עליהם, להבין אותם, זה אתגר מאוד מאוד חשוב עבור הדור הצעיר. הנאום שלו, של שר החינוך על חינוך, הוא היה מאוד חשוב, כי בישראל יש מערכת חינוך חזקה, מערכת אוניברסיטאית חזקה, וזה מאוד מאוד חשוב שהדברים הללו ימשיכו לקבל חיזוק כדי להמשיך ולגרום למדינה הזאת להיות תחרותית, וכך אני חש לגבי ארצות הברית. וכאשר אתה מבלה עימם בגוגל, אותם מהנדסים צעירים, אותם מדעני מחשב צעירים, איפה אתה מרגיש שהם שונים ממך באופן שבו הם רואים את החיים, באופן שבו... אני חושב שההבדל הגדול ביותר מבחינה דורית הוא שכיום אנשים עובדים בצוותים. יש בעצם שני שינויים, שני הבדלים. הדור הזה, בגלל שהם גדלו בצורה דיגיטלית, הם לא מקבלים את זה כמובן מאליו. זה קשה לתאר. דוגמה טיפוסית, זה שעובד, ייכנס אליי ויגיד, או, אתה יודע, יש לי טראבייט על ההארד דרייב הזה, ואני שואל אותו, יש לך מושג כמה זה גדול, טראבייט? אני יכול לספר לך פיזית מה הגודל של טראבייט. ולא רק שאין הכרה בכך, גם הם לא נותנים שום קרדיט על העבודה שאנחנו עשינו. אני עדיין מאוד נהנה לנחות בשדה תעופה ולגלה שהאינטרנט באמת עובד באותה
אותה מדינה, מבחינתי זה עדיין עושר, מסב לי עושר רב, ועבור הדור הזה, כן, כן, בטח, כך זה תמיד היה. כמובן, אנחנו שוכחים שהדברים פעם לא היו כך, והיום בגוגל דיברנו על כך שכיום מנהל בכיר כמוני יכול לנסוע בכל העולם, להישאר מחובר, ופרט לנושא של אזורי זמן, האינטרנט עובד בכל מקום, אתה משתמש, נושא את המחשב, אני דווקא משתמש במק ולא בפי-סי, ואתה מחובר מכל מקום. ואתה, באמת היה חשוב לך לדבר אל הדור הצעיר הזה בנאום שנאמת ב-BU, אוניברסיטת בוסטון, ואמרת שחשוב לך להגיד שאלו הדור המחובר לחלוטין הראשון, וכמו כן היה לך עצה עבורה. אמרת להם, אל תיתנו לטכנולוגיה לשלוט בכם, ואמרת להם, תקדישו שעה אחת, במשך שעה אחת ביום תנתקו את הסמארטפון, את המחשב, שעה אחת ביום שבה תחבו את המכשיר הזה, תסיטו את המבט מהמסך הזה, והסתכלו אל תוך עיניו או עיניה של האדם שאותו אתה אוהב, תקיימו שיחה, שיחה אמיתית. ו... בסופו של דבר אמרתי, וכמובן מיד אחר כך תדליקו, רק לשעה אחת חבריה. וזאת הייתה השאלה הבאה. בזמן שאמרת זאת, אתה יודע שהמצלמה התמקדה באיזושהי סטודנטית ששלחה אס-אמס בסמארטפון שלה. מדוע זה היה לך כל כך חשוב להגיד זאת להם? ככל שמתבגרים, מה שאנו למדים בחיים זה שמה שחשוב זה האדם או אנשים שאימם אתה נמצא במסע ולא מה שאתה עושה. ואני באמת התמזל מזלי במהלך הקריירה שלי, שפגשתי אנשים מאוד מאוד חכמים ושחלקנו הצלחנו. אין שום דבר שאני עשיתי רק לבדי בכוחות עצמי. ומה שלמדתי, וזו עצה שאני נותן לכולם, שהעניין הוא עם מי אתה חי, עם מי אתה עובד, עם מי אתה מבלה. המהות העניין זה בני אדם, ובני אדם זה לא כמו כל הזמן לשלוח להם אס-אמסים. ואני מציע תקציב צנוע של 15 שעות מקוונות, ושעה אחת, שעה אחת עם בני אדם. האם אתה מיישם זאת? כן, כמובן, אני מחבא את האנדרואיד שלי ואת כל המכשירים האחרים שלי בזמן ארוחת הערב, כי בארוחת ערב, אם אתה בודק את המבנה החברתי, מאז ומתמיד הייתה ארוחת ערב בכל חברה, זה היה מקום שבו מעבירים מסורות שבעל פה, איזה שהם לקחים משפחתיים, וזה מוביל אותי לשאלה שאימא אנו מתמודדים כאן בביג טנט באול הגדול, וזה הקשר או הקורלציה שקיים בין מידע, קדמה, טכנולוגיה וחופש. האם בעצם יש בהכרח קשר, החבר'ה האלה שדיברת עמם בביו, שפגשת בביו, יש להם הרבה יותר ידע ממה שהיו לעמיתיך כשאתם הייתם בגילם, הם יודעים הרבה, יכולים להשיג הרבה יותר מידע, האם הם יותר חופשיים? זה תלוי. אם הם פועלים וחיים במדינה שהיא חופשייה, שיש בה חופש מידע, או לא. אחת הבעיות עם הצנזורה היא שאתה אינך יודע מה שאינך יודע. אתה תמיד צריך לחשוד שיש אולי עובדות או דעה שלא נמסרים לך משום שאתה לא ראוי לדעת. זו דרך נוראית לחיות, זה הופך אותך לפרנואיד, זה גורם לך לחשוב שאתה לא אנושי במלא מובן המילה. אנחנו בדעה שאתה כאדם צריך לקבל את כל המידע, ואתה הוא זה שצריך לקבל את ההחלטות שלך. אתה צריך גם להטיל בספק את המידע שאתה מקבל. אתה צריך להיות ספקן, גם לרבות מה שאני אומר. הנקודה החשובה היא שאתה צריך לייצר לך את דעתך שלך, אבל אתה צריך כמובן לקבל את כל המידע כדי שתוכל לגבש לעצמך דעה. במדינות שמיישמות צנזורה, כשיש סינון של תכנים באינטרנט וכולי, המדינות הללו לא יהיו כל כך תחרותיות, משום שהצורת המחשבה הביקורתית, הבידור, עסקים חדשים, צריכים לראות את הכל, צריכים ראייה כוללת כדי להחליט כיצד לבלות את הזמן. ובמובן זה מרשמית, וזאת תהיה שאלה מאוד ישירה, האם אתה מצטער שהתחלת להתמודד עם הממשלת סין במקום לצאת משם מיד ברגע שהם התחילו להפעיל צנזורה עליכם? אנחנו חשבנו שהאסטרטגיה הטובה ביותר היא להיכנס לסין, לעבוד עם האזרחים שהם אנשים טובים, להראות להם את הערך של הפתיחות, ואז לחץ פנימי מבפנים ירקח או ימתן את ההתנהגות הלא טובה של ממשלת סין. זה מה שאנחנו חשבנו. לאחר 5 שנים אני יכול לומר לכם שהרעיון שלנו לא פעל, אבל לפחות ניסינו. אחרי 5 שנים ועד היום
הצנזורה הפכה להיות גרועה יותר בסין באופן משמעותי, גם ברמת הבלוגרים, הג'ימייל. ולמעשה, הסינים הקימו מערכת של השגחה על החברה מאוד מאוד קפדנית ומחמירה, והם עשו זאת משום שהם יכולים, לא משום שזו התשובה הנכונה ומתאימה לחברה שלהם. ולכן אנחנו בהחלט בעד שסין תפתח את המדיניות הזו. אנחנו נמצאים בהונג קונג, ואנחנו הקמנו פיירוול, הקמנו קיר אש בין הונג קונג וסין, ואנחנו מנסים להתגבר על הצנזורה. אני יודעת שהיית כן איתי עד הרגע, אבל אני מאוד אודה לך על מלוא כנות בתשובתך הבאה גם כן. האם יש לקח ללמוד שלמדתם במושגים של דימוי, של ספיגת מכות מסוימות, של גוגל שתואר בקווים שלא הייתם רגילים לכך? לא, את מחמיצה את היתרונות של העניין הזה. אם אתה לא מנסה, אתה לא יודע. אנחנו ניסינו במלוא הכנות, ובמלוא הכנות זה לא פעל. אבל בראייה לאחור, בחוכמה שלאחר מעשה, עשינו את מה שחשבנו הכי נכון אז. זה פשוט לא פעל. אני חושב שאחד המאפיינים של ישראל, אחד המאפיינים של המיזמים, של הסטארט-אפים שפגשתי היום, הוא בדיוק המחשבה הזאת, שהחברה כל הזמן הולכת קדימה בניסוי ותהייה. ואם טועים, מתנצלים. אבל זהו סוד כל היצירתיות. והחדשות הטובות הוא שמרבית המוצרים שנכשלו, אני אפילו שכחתי איך קוראים להם, בעוד שאנחנו חוגגים את הג'ימייל, ומנגנוני החיפוש וקרום. אתם יודעים שקרום כעת, המניה שלו יותר טובה מאיזו של אינטרנט אקספלורר? זה לא סתם פרסומת לקרום. אם אתם רוצים לדאוג לביטחון, תשתמשו בחרום. אם אתם רוצים להשתמש במהירות, רוצים מהירות, תשתמשו בחרום. תשתמשו במהירות. תשתמשו בחרום, סליחה. ואת גם מסכימה איתי, כך שזה כנראה נכון. אנחנו חוגגים את הניצחונות הללו, אבל היו גם לא מעט דברים שלא פעלו. אבל הייתה לנו דרך מהירה לומר, אלה היו רעיונות טובים, אבל לא טובים מספיק, או שטעינו, או שצוות ההנדסה עשה טעות, או שזה היה הרגע לא נכון בשוק, אבל הוצאנו את המוצרים הללו, לקחנו את המהנדסים האלה, אמרנו להם תודה, עשיתם עבודה טובה, והבאנו אותם לעבוד על משהו אחר, שכן יצליח. דיברנו על סין, הייתי רוצה להקדיש שתי דקות לדבר על האביב הערבי. אותם מפגינים צעירים במצרים, בתוניסיה ואחר כך בלוב. אני מודה שאנחנו כישראלים היינו מאוד ספקנים מלכתחילה לגבי האביב הערבי. אבל בסופו של דבר, אני מאמינה שאנשים רבים בעולם יכולים לראות שאף לא דמוקרטיה אחת לא נולדה במסגרת אותו אביב ערבי. האם האינטרנט יכול לתת השראה לרוחות החירות? או שמה לא. אני ביקרתי עכשיו במצרים, בלוב, בתוניסיה, בזמנים שונים, לוב ותוניסיה ממש לאחרונה. ואחת הדרכים להבין אזור היא להבין שהדיקטטורים ששלטו במקומות האלה, הייתה להם מערכת צנזורה מוחלטת לכל דבר, למעט האינטרנט, משום שהם היו מבוגרים מדי. כן, הם היו מבוגרים מדי, הם היו בגילאי 70-80, הם פשוט לא הבינו את זה. זו הייתה טעות. אם אתה דיקטטור, כמובן שזו טעות. אני מקווה שאף אחד מביניכם לא רוצה להיות דיקטטור, אבל בשיעורים לדיקטטורים, אתם תבינו מדוע אנחנו חושבים שהצנזורה היא דבר כל כך רע. והכישלון לצנזר ולהבין את ההשלכות נתנה לאנשים שלחמו למען החירות מזה עשורים, מכשיר שלא היה בידיהם קודם לכם. כך שמנהיגי המורדים שהם כיום מרכיבים את ממשלת לוב אמרו לנו שהם ניסו לזרוק את קדאפי מהשלטון במהלך עשור שנים. היו סדרות של מתקפות לניסיונות להפוך על פיה את הממשלה הנוראית הזאת, אנשים ביניהם נהרגו, והם השתמשו בכלים האלה של האינטרנט, הם הצליחו לעשות מתקפה בו זמנית. העובדה שהייתה להם, היה להם את הסימולטניות הזו בזמן אמת, זה אפשר להם בעצם לעשות את הזינוק הנדרש וההתגברות על הכוחות הללו של המשטר הרע הזה.
ואני רוצה לומר עוד דבר אחד בעניין הזה. לא חברות הטכנולוגיה הם שגרמו למהפכות האלה להתרחש. זוהי ההקרבה של האנשים שפשוט השתמשו בכלים שעמדו לרשותם. המאבק למען החירות מובל על ידי אנשים שמוכנים לקחת סיכונים עצומים עד לכדי מוות. ואנחנו רואים עכשיו חזרה על העניין הזה כעת בסוריה, ושם זה בא לידי ביטוי בצורה שונה, אבל העובדה היא שהממשלה צריכה לשלוט עם איזושהי מידה של הסכמה של הנמשלים, של אלה שהיא מושלת עליהם. אבל מה שאני יודע הוא שהדמוקרטיה לא הצליחה להשיג, המהפכה מונעת על ידי האינטרנט הצליחה, והיא להפוך את הסטטוס קוו שכבר לא פעל. וכעת יש איזשהן הנחיות לבשאר אל-אסד, למשל, האם הוא יכול לעצור את הבלוגרים, לסגור את האינטרנט? סגירת האינטרנט היום, זה מעניין, נמדדת כצעד מאוד מאוד קיצוני, כך שאם את חיה במדינה דיקטטורית, במשטר דיקטטורי, ואת משתמשת באינטרנט כל יום, ויש קבוצה שמוחה, אבל אם הממשלה תסגור את האינטרנט, זה סימן לקבוצה המוחה שהממשלה פוחדת. ואז אתה כאיש פרטי, יש לך בחירה. האם אתה בוחר להיות עם הממשלה או בוחר להיות עם המורדים? וזו החלטה כבדת משקל שלא לא נעשית בקלות. קראתי משהו מאוד מעניין שאתה אמרת לגבי העיתונאות הישנה, איזושהי תחושת אחריות שהייתה שם. למרות העובדה שגוגל רואה את עצמה כמי שמנסה להפוך את העולם למקום טוב יותר, הבלוגרים וכו', אבל מדברים על עיתונאות ממומנת, מקצוענית, כדי להבטיח את מהלכה של הדמוקרטיה. מישהו עדיין ממשיך לסבור כאן כוסות. האם זה אכן יכול לקרות בעולם שבו גוגל נתפסת לעתים כמי שהרגה את העיתונים? אנחנו כמובן לא רוצים להיות מחסלי עיתונים, אבל אני חושב שהעיתונים הם מאוד מאוד חשובים מסיבות רבות, והעיתונים בוודאי ישרדו אולי בצורות שונות, אבל יש כאן הפסד מאוד גדול, וההפסד הוא הפסד של הרצון הטוב שהיה בעיתון. העיתון היה מקדיש כסף, היה שולח אנשים והיה אומר, אולי יש פה איזושהי בעיה, ושולח אנשים לחקור. אבל אין מספיק כסף יותר לעשות את זאת, ולכן אנחנו מפסידים את אחד הקולות החשובים ביותר. תפקיד של עיתונאי חוקר בעיתון, או באמצעי תקשורת אחר, למשל חשיפה של מסמכי הפנטגון. כן, דניאל אלסברג עם המסמכים של זה, אנחנו לא יודעים אם הוא היה מקים את ויקיליקס, הוא כבר לא איתנו, אנחנו לא יכולים לשאול אותו. אבל זכרי שבעצם אמרו שהוא ניסה להדליף, ואז החליטו שבעצם זה בסדר, כך שההחלטה שלו לשחרר את המסמכים של הפנטגון, מה ששינה את פני המלחמה בווייטנאם, זו הייתה החלטה או מאוד אמיצה או החלטה נפשעת, תלוי מה נקודת המבט שלכם, אבל אתה עדיין טוען שהניו יורק טיימס יכול לעשות דברים שאחרים לא יכולים לעשות? אני חושב שתמיד יהיו מקורות מידע שיחשבו כאמינים במיוחד, בכל חברה שאני מכיר, יש לה, אני בטוח שזה גם הארגון שלך, מקדישים שנים לרכוש את אמון הקוראים או המאזינים. אנחנו לא ראינו עדיין קבוצות כאלה מתפתחות באינטרנט, אף כי יש כמה שכבר נמצאות בתהליך, למשל באמריקה, יש את ההפינגטון פוסט, אומרת אילנה דיין. אתן לכם דוגמה, בוושינגטון יש קבוצה שנקראת פוליטיקו. פוליטיקו התחילה כשירות קווי, שירות אונליין, אבל בעצם מנוהלת על ידי אנשים שהם עיתונאים לשעבר, והם מוכיחים שאפשר גם לקיים מערכת כזו בצורה דיגיטלית. ניקח את הדוגמה הזו של פוליטיקו, באמת. היא מנוהלת על ידי אנשים מן התעשייה הוותיקה, שמשתמשים בטקטיקות חדשות ובאפיקי הכנסה חדשים. והם בהחלט מצליחים לעשות את זה, ולדעתי זה יכול להיות דגם מצוין בשבילנו. אנחנו רוצים להשאיר איזשהו זמן מרשמית לשאלות מן הקהל.
אם כן, האם יש שאלות מן הקהל? Okay, my name is Nathan. Hi. שמי הוא נתן, שלום. דניאל אלסברג עדיין חי, הוא בן 82. שנית, האם אתה מעלה על דעתך מצב שבו גוגל תעשה חלק מהדברים שוויקיליקס עושה? כלומר, פלטפורמה לאנשים לגלות, לחשוף מידע. אתה יודע שיש את הדוחות התקופתיים הללו על הצנזורה הממשלתית, דוח כזה שוחרר רק לאחרונה. כלומר, יש איזושהי נטייה לעשות את הדברים האלה. יש לנו נטייה לשקיפות. אנחנו באופן טיפוסי לא גוף של תוכן. במקרה של ויקיליקס, אנחנו שמחים להתחבר אליהם, זה מה שאנחנו עושים, ואנחנו נותנים לאנשים להחליט אם הם רוצים לראות את הדברים הללו עם לב. כאשר הדרמה של ויקיליקס התנהלה, אנחנו לא ראינו בעיה עם העמדת המידע הזה לרשות האנשים, אבל אני לא חושב שהיינו רוצים להיות המערך של הנושא הזה. אנחנו רואים את עצמנו כנטולי פניות, ותן לי לתת לך דוגמה. נגיד שיש גוגליקס, ויש ויקיליקס והם מתחרים, ואם אנחנו נדרג אותם ונדרג את גוגליקס לפני ויקיליקס, מישהו אחר יאמר, אולי יש כאן פניות, אולי יש כאן הטייה. ואם היו שניים כאלה שניתן היה, אם לא ניתן היה להעמיד שני כלים כאלה לרשותך, אתה היית זה שצריך להחליט באיזה מהם אתה רוצה להשתמש. You can put on your... Sure, Sorry. This is the one case where automatic translation would make a big difference. קוראים לי עבדאללה, אני ממערכת החינוך. היום, איך שראיתי ואיך ששמעתי, כולם מדברים על היום. ואף אחד לא דיבר על העתיד. ואני כאיש חינוך ואבא, יש לי פחד. מהבער הדיגיטלי העצום שהולך ומתווצר מדי יום ומדי יום והולך וגדל. אתה דיברת על הטרה, ויש אנשים שלא הגיעו בבית ובבית, והם יכולים להגיע לאקסון או יוקה פונדה, ועדיין יש אנשים לממש הדבר הקטן. האם בעתיד יהיה לנו שתי מדינות בתוך המדינה עם בער חברתי כל כך ענק בשביל הטכנולוגיה, כאילו הטכנולוגיה משפיעה לרעה על העידן החדש? וממש זה עכשיו כאיש חינוך מעניין לדעת בעידן הזה, העתיד. I'll just tell you that Abdallah was just recently elected. Abdallah נבחר רק לאחרונה כאחד המורים המצטיינים בישראל, אחד המורים הטובים ביותר בישראל. אני מברך אותך. אני מברך אותך על כך. ביקרתי בסטנפורד וממש רציתי לבקר בגוגל, וביקרתי גם בסן פרנסיסקו, וממש כדי לעמוד מקרוב על כל העשייה ולשאול את השאלות הללו שממש כל כך אכפת לי מהמדינה ואכפת לי מהדור החדש, במיוחד במגזר הערבי למשל. So let me make a couple of observations about the future. אם כן, מספר הערות לגבי העתיד. ראשית, אני חושב שהעתיד יהיה טוב יותר ממה שיש לנו היום. אני חושב שמן הראוי לומר זאת, משום שיש אנשים שנכנסו לכזה דיגאון, ואני חושב שזה לא נכון. הדברים יהיו הרבה יותר טובים, משום שאנשים ידעו יותר, ויהיו להם כלים טובים יותר, יהיו כלים טובים יותר לחנך, ללמד, בכל שפה, בכל חברה. נדמה לי שזו נקודה אחת. במה שנוגע לחינוך, דעתי האישית היא שאנחנו נהיה עדים כעת, נראה, החינוך המסורתי לעומת חינוך ברשת, או סוגי חינוך נוספים שעדיין לא הומצאו, איזה מהם הם טובים ביותר, משום שנוכל לחמת ולמדוד אותם. אנחנו נוכל לדעת אם יותר טוב לראות סרטי וידאו, או שיהיה מורה נפלא כמוך, שעומד על יד הלוח בחדר הכיתה. ואני חושב שמחנכים כמוך יעודדו את הכלים החדשים הללו, משום שזה חלק מן החינוך, ואתה יכול ללמד, אז אתה יכול ללמד גם את זה. אני הייתי טוען שהדור הבא יהיה כל כך מצוי בשפה של הטלפונים החכמים, של המשחקים האלה, של הבידור והחינוך המשולבים, יהיה מספר גדול של דרכים חדשות ללמוד, ללמוד מתמטיקה, ללמוד לקרוא וכולי.
I'm on the board of אני במועצת המנהלים של הקון אקדמי. זה מיזם מאוד מצליח בארצות הברית שמתחילים להשתמש פה גם כאן. אני יכול להפנות אותך למקרה הזה כדוגמה. עידו. היי. You were talking about censorship. אתה דיברת על צנזורה בסין ועל ויקיליקס. אני חשבתי לעצמי, מה אם ממשלת ארצות הברית הייתה מבקשת ממך להסיר את ויקיליקס מתוצאות החיפוש אצלך? בגלל שניתן לפרש את החוק שמותר לעשות זאת, והשאלה הגדולה יותר היא, האם הצנזורה, מה עושים בעצם עם הצנזורה של הטכנולוגיה? מה שלא בגוגל, מה שאני לא יכול למצוא בגוגל, לא קיים בעצם. יש שתי שאלות נפרדות. לגבי הצנזורה האפורה כביכול, כן, יש כאן עניין של בחירה. אם יש מיליון תשובות, אנחנו צריכים לעשות איזשהו דירוג ביניהם. ולכן, אם מישהו נמצא במקום 99,000 ברשימה, הוא חש שלא שומעים אותו, לא שומעים את המסר שלו. אנחנו עושים כמיטב יכולתנו בדירוג. שאלת שאלה לגבי ממשלת ארצות הברית וויקיליקס. אתן לך תשובה כללית ותשובה יותר פרטנית. כאשר אני נותן תשובות כאלה, אני משתדל מאוד מאוד לדייק, משום שאחרת אתה סופג ביקורת. אז כאשר אתה אומר ממשלה, האם אתה מתכוון לרשות המחוקקת, לבית הלבן, ל-CIA, או למערכת המשפטית? אם התשובה היא הממשלה, כי אז התשובה היא לא. אם התשובה היא המערכת המשפטית, אם צו חיפוש נאות, התשובה היא כן, משום שאם לא כן, הם יכולים לעצור אותנו. זה נקרא החוק. ואנחנו, אם כן, דורשים, כאשר יש בקשה ממשלתית אלינו, או דרישה, אנחנו דורשים שזה יהיה מלווה בצו מתאים. נדמה לי שיש לכם הליכים תואמים גם כאן בישראל, הליכים משפטיים. אנחנו מבקשים שזה יהיה מגובה בצו מתאים. היה לנו מקרה ב-2003. התובע הפדרלי בבית המשפט דרש וקיבל צו לקבל מסמכי חיפוש מאוד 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 מפורטים. זה היה מאוד רחב, ואנחנו הצלחנו להיאבק בכך לכל אורך הדרך כדי למנוע את שחרור המידע הזה, והצלחנו לעשות זאת, הצלחנו בכך. כך שכשאני אומר שאפשר לעשות זאת, אנחנו, זה בגלל שאנחנו כבר עשינו זאת, יש קבלות על זה. אתם יודעים שיש את ה-Patriot Act, את החוק הפטריוטיות שמאפשר לשפוט אנשים כאלה בסוד, אבל עדיין צריך שופטים לשם כך. אולי הנשיא לא תמיד מסכים עם זה, אבל על כל פנים עדיין צריך את חדר בית המשפט, וצריך שופטים, צריך את המערכת המשפטית. כך שיש לי תחושה מאוד חזקה שאנחנו עושים את המיטב כדי להגן על המידע שלך. אמרתי שזאת תהיה תשובה ארוכה. לגבי ויקיליקס, לא הייתה דרישה כזאת, לא הייתה בקשה כזאת, ולו הייתה כזו בקשה, היינו מאוד ספקניים לגביה, והיינו בוחנים אותה בצורה יסודית, אבל לא הייתה בקשה כזו. אבל אם הייתה בקשה כזאת, זה היה צריך לעבור את כל התהליך עם שופטים וצווים וכו'. אני אנסה להקשות קצת יותר לגבי השאלה הזאת. עוד אחת? נניח שאין זה עניין משפטי, זה עניין של רצון טוב. אתה מקבל שיחת טלפון מידידך הטוב ברק אובמה בבית הלבן, יש כבר תשובה לשאלה, והתשובה היא לא. כן. משום שאנחנו הרי מקליטים את התשובות. כן, הנשיא מצלצל ואומר, אריק, תשמע. הוויקיליקס הזה עומד לצאת שיחות סודיות בין פקידים בכירים, אמריקאים וישראלים. אנחנו לא צריכים שזה יצא החוצה, לא עכשיו. אנא, בבקשה, אל תלך לבית המשפט, תציל אותנו מן המבוכה הזו, בנקודה הזאת. אם היינו עונים כן לדבר הזה, היינו כל כך נפגעים במוניטין שלנו, את יכולה לתאר לעצמך מה היה קורה אם בסופו של דבר הדברים כן יצאו החוצה? זה כמובן שאלה היפותטית, אבל יש לנו מדיניות, והמדיניות שלנו מצריכה צו בית משפט לנושא הזה. אני בעניין הזה מאוד שמח שזהו הנוהל. את שאלת שאלה מדויקת, הנה כולם רוצים תשובה מדויקת, והתשובה היא שאנחנו נענה לא.
אחרי שיחה יפה ונעימה, עדיין נענה לו. האם שיחות כאלה מגיעות? לא. לא, לא הגיעה שיחה כזו, וחשוב לדעת זאת. בבקשה. שלום. שמי יוסי קליין, אני בן 18, תלמיד כיתה י' ב'. השתתפתי בפרויקט שומרי המסך. והדרכתי תלמידים, בני נוער וילדים, על הסכנות ברשת, ואני בטוח שחלקם, לרוב גדול, זה מאוד עזר, והם הצליחו להימנע מבריונות ברשת. רציתי לדעת מה התוכניות הבאות שלכם בנוגע לבטיחות לנוער, דרכים. ראשית, השאלה הזאת בהחלט מאוד מדאיגה אותי, מכיוון שמאוד קשה להוכיח את הגיל של ילד. החוק בארצות הברית, לדוגמה, לא מאפשר שימוש באתרים מתחת לגיל 13, אבל ילד בן 10 פשוט יזייף את הגיל שלו, ולא צריך להציג פספורט, רישיון נהיגה, אי אפשר לשאול את ההורים שלהם, יש סיבות רבות שבגינן זה מאוד קשה. זו בעיה שטרם נפתרה. אני כן מאמין שיש איזושהי בעיה עם הטכנולוגיה שלנו, ולא רק טכנולוגיה של גוגל, בטכנולוגיה של כולם, שהבגרות של המידע באינטרנט זה משהו שמתרחש הרבה יותר מהר מההתבגרות של בן אדם שהוא בגיל 13-14, ומכיוון שאנחנו כנראה לא נצליח לגרום לבני 13-14 להתבגר מהר יותר, כל דור ודור ניסה לעשות זאת ותמיד כשל בכך. אני חושב שהבעיה הזאת בהחלט תישאר בעיה קשה שתישאר עמנו עוד הרבה זמן. התשובה שאתה ענית זה מזכיר לי קרטון ישן, קריקטורה שהייתה בניו יורקר לפני הרבה שנים, ורואים שני כלבים משוחחים זה עם זה, ואז אומר, באינטרנט אף אחד לא יודע שאתה כלב. כן. שלום, ערב טוב, שמי ג'ונתן לוי, ואני ממשרד התמ"ת כאן בישראל, ואנחנו מאוד מאוד נלהבים מביקורך כאן. הייתי רוצה לשאול אותך, עד כמה חשובה ישראל לגוגל, עד כמה היא חיונית להתפתחות שלכם, ומה יהיה, מה תהיינה ההשקעות הבאות שלכם, או אתם מחפשים טכנולוגיות חדשות וכן הלאה. תודה. אוקיי, אז יש לנו מרכז הנדסי גדול גם בתל אביב וגם בחיפה, זה אחד הפרודוקטיביים ביותר, והמוביל של המרכז הזה נמצא כאן בשורה הראשונה, חשפנו אותם היום. אני בהחלט יכול לומר שזה אחד ממרכזי המו"פ המובילים בחברה, ואפשר לדעת זאת כי אנחנו כל הזמן מגדילים את המרכזים הללו באופן דרמטי. צוותי המחירות שלנו כאן הם בין צוותי המחירות הכי יעילים ופרודוקטיביים בעולם, ואנחנו בעצם בודקים את זה לפי הכנסות פר נציג מחירות, כך שאנחנו מתים על ישראל. אנחנו מתים בגלל הכסף שאנחנו מרוויחים פה, ובגלל המוצרים שאנחנו בונים כאן, והמוצרים שאנחנו מכינים כאן בישראל, אלה מוצרים כלל עולמיים, זה לא מוצרים שמיועדים לישראל בלבד. זאת דוגמה, Google Suggest, זהו מוצר מאוד מאוד מוצלח שנהגה כאן, וכולם יודעים על הנושא של גיליונות ים המלח ו מגילות ים המלח, ובעצם הרעיון של כל האסטרטגיה שלנו באופן גלובלי לשמר את הידע ההיסטורי, תמונות וכן הלאה, כל זה הגיע מאדם אחד ספציפי כאן בישראל, מהנדס ישראלי אחד ש-20% מהזמן הקדיש שנתיים כדי לבנות מסגרת, וההנהלה שלו הייתה מספיק חכמה לאפשר לו לעשות זאת, לעזוב אותו במנוחה, שיבנה את המסגרת הזאת שכיום כל הספריות, כל מוזיאוני האומנות, כל התמונות, זה משמש את, משתמשים בזה בהכל. אז אני חושב שזה הישג מדהים שהגיע מישראל. You helped a little bit. וגם אתה עזרת קצת, אז יופי. ולגבי פעילות בעתיד, אנחנו נמשיך להתרחב. לא הייתי רוצה כאן לעסוק בתחזיות, כי בגוגל אנחנו אף פעם לא יודעים, אבל האיכות של המהנדסים כאן בתחום מדעי המחשב, האיכות מאוד גבוהה, זה מכיוון שהאוניברסיטאות מאוד טובות, וגם מכיוון שכולם כאן היו בצבא, אני מניח, גם הגברים וגם הנשים, והצבא, בעיקר סוג האנשים שאנחנו מושכים אלינו, יש להם יכולות אינטליגנציה קיברנטית מאוד חזקה, יכולות של אותות, כל הדברים שעושים בצבא ברמה הטכנית. אנחנו בעצם מפיקים תועלת מן ההכשרה שהם עוברים בצבא, וגם העובדים הם קצת מבוגרים יותר, בוגרים יותר, הם מאוד רציניים והם מאוד אינטנסיביים בגלל ההכשרה שקיבלו.
כן, חברת הכנסת רונית תירוש, אבל אני רוצה לשאול שאלה מתוך תפקידי הקודם כמנכ"לית משרד החינוך, התרבות והספורט. דיברת על השקעות ועל הפער הדיגיטלי, אם כבר דיברנו על כך, אני רוצה לשאול אותך לגבי עוד בית נוסף או סוג נוסף של פער דיגיטלי. ישנו פער מאוד גדול בין הפוטנציאל שיש לאינטרנט ולגוגל כאיזשהו מקור ידע ונתונים ומידע, והאופן שבו המורים שלנו וגם התלמידים שלנו משתמשים בזה. האם גוגל עושה משהו על מנת לקדם את יכולתם של מורים בעולם או בישראל, על מנת שניתן יהיה להשתמש בזה באיזושהי צורה מתוחכמת? אנחנו עדיין לא עושים זאת בעצמנו. השאלה היא שאלה טובה מאוד. אנחנו מממנים כמה יוזמות חדשות בתחום החינוך, משקיעים מיליוני דולרים בכל העולם עבור אנשים שחושבים שיש להם דרך חדשה לעסוק בחינוך על תיכוני או ברמת המכללה עם יותר כלים מקוונים. אני חושב שזה הוגן לומר שטרם ראינו ואולי אפילו עדיין לא קיים אותו פתרון קסם. אני לא חושב שיש איזשהו פתרון אחד. מה שאנחנו כן תומכים בו זה מימון של מחקר כדי למצוא דרכים חדשות שיעבדו במקום שאפשר להוכיח שזה עובד, שהתוצאות יהיו טובות יותר. אני חושב שאחד ההערות הן שאותו עולם טכני שכולנו מדברים עליו השתנה רבות במהלך העשור, אבל מעט מאוד השתנה בתחום החינוך, והחינוך צריך בעצם ליהנות מכל החדשנות הטכנולוגית הזאת. השר שלך שתומך בכך מאוד, זה הראה דוגמה שיש כאן בתי ספר בארץ שהם כבר עברו לפלטפורמה חדשה של למידה מקוונת, והם ימדדו ויראו מה קורה. אנחנו מדענים, הוכיחו לנו. כן, בבקשה. Yes. אני רוצה לשאול על גוגל בתור ספקית תוכן. התחלתם בעצם בתור מנוע חיפוש, ואחר כך התחלתם להפיק תוכניות ליוטיוב, וגם הקמתם ויקיפדיה משלכם שנכשלה. מה דעתך על הפקת תוכן, אולי רכישת עיתון, או להתחיל להפיק תוכן באתר, ולא רק לתת קישורים לאחרים? אני חושב שזה לא סביר שנעשה זאת. אנחנו בחנו את האופציה הזאת פעמים רבות, ואנחנו חושבים שעדיף שבעצם גוגל תעשה אינדקסינג לכל העיתונים, ואנחנו נעשה לעשות כמיטב יכולתנו בשותפות עם העיתונים כדי לעזור להם, אבל הסבירות שאנחנו נקנה עיתון כמעט וזה לא סביר שזה יקרה, או שנעבוד על תוכן זה מאוד קשה, ויש לנו גם ככה מספיק בעיות קשות משלנו. אנחנו מעדיפים שאתה תעבוד על התוכן, ואנחנו נשמח להפנות אליך קישורים. שלום. בריטניה לאחרונה פתחה מחדש את החקירה שלה בכל הנושא של סטריט ויו, שגוגל בעצם פרצה למעשה למערכות Wi-Fi לא מוגנות ולקחה מהן מידע. בערך לפני שנתיים אתה אמרת שזו הייתה יוזמה של עובד אחד מסוים, של מהנדס. דוח לאחרונה שפורסם על ידי ה-FCC, בדוח הזה נכתב שכמה אנשים בדרגת ההנהלה היו ערים לנושא הזה. האם אתה חושב שהעניין הזה פגע בגוגל, וכיצד ניתן היה למנוע זאת? בוא אני אתאר בפניך בדיוק מה קרה. מהנדס שעבד בפעילויות של סטריט ויו מצא דרך מאוד מתוחכמת למצוא איפה נמצאים דברים באמצעות מידע שהגיע מהווי-פיי, וכאשר המכונית נסעה הם הצליחו לתפוס כמה מהפקטים בזמן שהמכונית נסעה של בעצם רשתות ווי-פיי שלא היו מוגנות בסיסמה. כאשר אנחנו גילינו שזה קרה, כשאני אומר אנחנו, כלומר ההנהלה הבכירה של החברה, לקחנו את ההארד דרייב, כל זה היה על הארד דרייב אחד, ושמנו אותו בחשפת, ואמרנו לאורחי הדין לידע את הממשלות, כי אנחנו חשדנו שיתכן שזה בלתי חוקי, או כנגד המדיניות, אין ספק שזה נגד המדיניות של גוגל, ואנחנו גם הודענו על כך שעשינו זאת, שזאת טעות, והתנצלנו על כך.
לפי מיטב ידיעתי, דבר, אף אחד אף פעם לא בדק את המידע הזה, אף אחד לא הסתכל על זה, אף אחד אף פעם לא השתמש במידע הזה בשביל שום דבר. כחצי מהממשלות הורו לנו להרוס את המידע, וכך עשינו, ואילו אחרות אמרו, אתם צריכים לשמור על המידע, למקרה שנרצה לתבוע אתכם, אז גם אנחנו שמרנו על, באותם מקרים. אז אנחנו פעלנו לפי הוראות, אני חושב שזו בושה ומבוכה, זה חלק מהחקירה, נטען שיש עוד כמה אנשים שידעו על כך, אבל אני יכול לספר לך שאני לא הייתי מודע לכך, האנשים שאיתם אני עובד לא היו ערים לכך, זה נוגד את המדיניות של גוגל, ואין ספק שזה לעולם לא יחזור. למרבה הצער, עלינו לסיים את המפגש המלהיב הזה. ברשותך, מר שמיט, אם נוכל להקדיש שתי דקות לכמה שאלות קצרות ומהירות. מה מקור המידע העיקרי שלך באופן אישי? אני כמובן קורא עיתונים. מה ההום פייג' שלך? דף הבית גוגל. לא, האמת, כדי להיות כנה, זה משתמש בגוגל ניוז וגם בעיתונים רגילים, ואני קורא את העיתונים העיקריים בארצות הברית, ועוד נקודה מעניינת, דומה למרבית האנשים, כיום אני מקבל הרבה מאוד מידע מאנשים ששולחים לי אימיילים, כותבים דברים בפייסבוק ובגוגל פלאס וגם בטוויטר. האם אתה השלמת עם העובדה שאייפד הוא יותר מאייפוד גדול? זה קצת לא הוגן. יש לך אייפד? האם יש לי אייפד? ברור. גם יש לי טאבלט של אנדרואיד. העבודה שלי, התפקיד שלי זה להבין את כל המוצרים להביא. יש גם את הנקסוס שעומד להגיע. כמובן, היית רוצה לראות, כן, זה ה-MXSS. האסטרטגיה העיקרית שעל פי הנהגה אפל וכך גם גוגל, זה שתהיה מערכת הפעלה אחת עבור המכשירים שהם טלפונים וטאבלטים, וההבדל היחיד הוא ההבדל בגודל המסך, כך שמבחינה זאת אני צדקתי. וכעת אני אתן לך שלושה מונחים ואתה תגיד לי את אסוציאציות הראשונות, אוי אני מתה למשחקים האלה, זה תמיד עובד, הצלחה. אני חושב שבסופו של דבר ההצלחה נקבעת על פי ההשפעה, על פי התוצאה, על פי ההשפעה, האימפקט. פרטיות, פרטיות זה משהו שצריך מאוד להטריד אותנו, ולמדנו גם איך להיות. אני מחכה למילה הבאה שלך, גוגל. אני מקווה שגוגל שיפרה את חייכם, ואם זה לא עשה זאת, אנחנו לא עושים עבודה מספיק טובה, ואתה עדיין נדהם מההצלחה ומהאימפקט, מההשפעה. כן, אני תמיד נדהם מכוחו של המידע, אני בתחום הזה כבר הרבה מאוד זמן, וכל יום אני תמיד מופתע עד כמה המידע חשוב, עד כמה ורוד עתיד המידע, ועד כמה אנשים יכולים להיות יצירתיים במובן בצורה טובה. האם היה איזשהו רגע בשני שהיית בגוגל פלקס, אני עדיין שם, האם היה איזשהו רגע שאתה יכול לקרוא לו רגע השיא? העתיד רק מתחיל. חשוב להבין, יש איזשהו טון, אנחנו רק מתחילים, חבר'ה, אנחנו רק התחלנו עם החלק הבסיסי ביותר של תכנות ומידע, הפלטפורמות הללו הם מחשבי על. הטלפון הזה וכל הווריאנטים שלו, ואפילו גם האייפון דרך אגב, יש כל כך הרבה שנמצא עוד מאחורי זה, אין לנו מושג מה עוד נוכל לעשות עם זה, אבל אני עדיין משוכנע שהכוח